אוקיי, אורי, קיבלת מפתח של המקום? יש. סביר להניח שכשיגאל אלון דיבר על ההווה ועל העתיד של עם אשר אינו יודע את עברו, הוא לא דמיין מה יקרה למקום שבו הוא בעצמו עבר את קורס הקצינים. כמו גם דיין, רבין, ברלב וצור. אתה יודע, אורי, לפי השלט פה על השער, אפשר לחשוב שהמקום הזה מטופח. לא, מטופח כבר באמצע הבנייה. אתה עושה את הצעדים הראשונים פנימה, זה פשוט מבייש. בוא תראה, פה עדיין יש תותח אחד. התותח השני נגנב. רואה את התותח הזה? היו שניים. אחד גנבו, תפסו אותו על יד כופרן, גררו את חולן לשופט, תותח 25 ליטראות. כן, זה התותחים של מלחמת העולם. שמע, זה דבר מבייש בצורה... תראה איך זה נראה. פשוט בושה. מחסן התחמושת, תראה איך זה נראה. פה כל התחמושת הייתה מאוחסנת. פה היה שני של ג'וארה, תראה מה גנבי המתכת עשו לו. שמע, גיורא, ביום שישי בבוקר עליתי לפה, למעלה, עשיתי סיבוב, ופשוט בא לבכות. דבר כזה לא תיארתי לעצמי שאני אראה. תראה, ככה רואים את הבית. בשנת 1850 הקימה משפחה מחיפה את המבנה על גבעה ברמות מנשה, והוא שימש פלחים מקומיים. בשנת 1936 רכשה אותו קק"ל. שנה אחר כך הגיעו לכאן מקימי קיבוץ עין השופט, וכשעזבו הפך המקום לבסיס של ההגנה. ממש כאן הוכשרו ארבעה רמטכ"לים והרבה מאוד אלופים בצבא. אחר כך הפך לבסיס מקים של גולני, בשנות ה-70 לבסיס גדנה, עד לפני 7 שנים. אז ננטש. מה זה ננטש? בדיוק כמו שאתם מדמיינים. כל ההזנחה הזאת, משהו אופייני למנטליות שלנו הישראלים, שאין לנו יחס ל... שמע, אנחנו... לנראות, ל... אין יחס לדברים היסטוריים. זה משרד הביטחון, זה פשוט... נכון. לא יאומן, ההזנחה הזאת. אורי וגיורא הם תושבי עין השופט. שניהם היו כאן בקורסי מקים של גולני בשנות ה-50 וה-60, אבל ממש לא צריך להיות מישהו ששרת כאן כדי להבין את החרפה. פה היה מוזיאון, פה וגם בקומה השנייה. ומוזיאון עכשיו נראה מאוד מאוד מעניין. אם תצלמו, תראו איך זה נראה. הכל תלוש, עקור, נורא והיום. רק תראה שכל המבנה היה לו את ה... משהו עם אופי. פה רואים את הגפירים, את השומרים. וזו תמונה מהימים הראשונים ממש כשהקיבוץ עלה לג'וארה. לא נותן הרבה. זה פשוט תמונה שנפלה, אפשר ליישר אותה. הנה, עכשיו זה אפילו לא נופל. כאן היו תמונות של מפקדי הקורסים, תראה, כתוב, הקיר. זו הייתה פה צוגה, פשוט תרסו אותה, הייתה צוגה של משהו. כואב הלב. הכל שבור, מרוסק. תראה, אני באופי נויניק. אז גם אם לא הייתי מכיר את המקום הזה ולא כלום, הייתי נכנס לפה, הייתי מקבל צמרמורת. כעס, אני פשוט... זה מדכא אותי שהגישה היא כזאת, ואני טוען, לא כולם מסכימים איתי, שזה מנטליות ישראלית. פתאום אתה בא למקום כזה, מבחינת נוף. גם אנשים שנוסעים כאן באזור, אומרים שזה אחד המקומות היפים בארץ, כאזור, בטח באביב. ופתאום דבר כזה, מזל ששמו גדר. חברי עין השופט עלו לפה בשנה הראשונה שלהם. לפני זה הם היו 4 שנים בחדרה. חדרה. כן. פה הם עלו, פה הם באמת נלחמו למקום הזה, כי הם היו תחת התקפות מתמידות. וזה היה ה... איך נקרא לזה? המקור שלהם. מפה הם יצאו להקים את הנקודה החדשה שם, את עין השופט. כשהגדנה עזבה, זה נשאר פרוץ. לא שמו כאן לא שמירה, לא שום דבר. תוך תקופה לא ארוכה הגיעו כאן מסעיות עם גנבי מתכת ודברים אחרים, כי היה פה הכל. פירקו את חדר האוכל, אנחנו נלך לראות את זה, בא לבכות. וגנבו מפה כל מה שאפשר לגנוב, חוץ מה שהיה כבד מדי, והם השאירו כמו הטרנספורמטור הזה למטה. כל היתר נעלם, ככה. זה נכס,
איך משרד הביטחון עוזב מקום ולא שומר עליו, קשה לראות את זה. מבחוץ הגיעה חבורת חיילים ללמוד קצת מורשת. לא ברור אם המורשת של המקום או איך מתייחסים למקום. יש הרבה מאוד תוכניות, לפחות במחשבה וברעיונות, לאו דווקא משהו שנפרט עכשיו לאיזושהי תוכנית ביצוע. מהצד זה נשמע כמו חלם במיטבו. משרד הביטחון קיבל את ההחלטה שלו לסגור את המקום, ופשוט ביום אחד יצא, נעל את השער, בלי להעביר מקל, בלי להעביר אחריות, וככה הגענו לתוצאה שפשוט ביזה, עיזבון, פשוט לא היה למקום הזה לא אבא ולא אמא, בטח לא משהו שמכבד את המורשת שהוא סוחב איתו, וזה הפך פשוט לחורבה, פשוט עצוב. עוד נחזור לג'וארה, אבל בואו נקפוץ לרגע לאתר נוסף, צמוד לעיר אלעד, למקום שאין כמותו בארץ. מטופח פה. ממש מטופח, שריפה מפה, לכלוך מכאן. זה נהיה הג'נקייה של השכנים פה. חבל. אנחנו הולכים עכשיו למוזולאום מזור, שמפוצץ למקום שאין כמותו עוד בארץ, ובעצם ככה נגברים המיליונרים של פעם. זה אמנם לא כמו ברומא, אבל אין עוד מוזולאום בישראל שנשמר כך אלפי שנים, ודווקא עכשיו תראו איך זה נראה. תראה, כל רגע שאנחנו נזקופף לאדמה, נמצא איזה חרס, אני לא יודע אם הדבר הזה מלפני 200 שנה או מלפני 3,000 או 2,000 שנה, בוא נגיד. באותה נשימה, אתה מרים פה כל הלכלוך הזה. חבל. וזה הבורות מים? הבורות מים, כן. אז פעם תחשבו שהיו שואבים מפה ולוקחים, וזה סביב הבור מים, בעצם זה הקניון של פעם, כל הנושא של עם מי נפגש עם מי ומאיפה, והרכילות, הכל קורה סביב בור המים. עגלות של סופר. תשמע, זה עצוב, זה עצוב. זה מורשת של עם, של אזור, של כל העולם עבר דרך המזרח התיכון בסופו של דבר. בסוף אנחנו נופלים על עגלות וקשקושים. ליד בור המים על קיר המוזלאום כתובת נאצה. השלט שמסביר על המקום נראה כך. זה מצביע בכלל על כל העולם של התיירות שלנו, לצערי. שמה? לא מתייחסים אליו מספיק. בוא נראה אותו. הנה, הסוד שבזכותו המקום הזה נשמר וכל הכפר נעלם. המקום הזה. כאן עושים בית תפילה בשבילו. ואז מה? טאנאם! אז הנה, הגענו לעוד חדר שהוא גם מקור פרנסה, משהו שדואג לשמר. זה הקולומבריום, אבל כרגע מלא בזבל וחבל. למה זה? למה זה? כי אף אחד לא אכפת לו. אנחנו חוזרים אל ג'וארה. תחנה הבאה, חדר האוכל. זה חדר האוכל המפואר. עד לפני כמה שנים עוד קיימו פה אירועים לוותיקים ששרתו כאן. לכינוס אמש באו רבים מאלף בוגרי הקורסים בג'וארה, צמרת צהל בשנותיה הראשונות של המדינה. פה, אחרי ארוחת צהריים, שהייתה דלה מאוד, היינו הולכים לשקם שהיה במבנה הגדול. לא נשאר פה הרבה. תקרה תלושה לשלשת יונים, ועדות אחת, יחידה, לכך שהלצ'קו ידע להכין שניצלים. לפני שאנחנו עוזבים, אנחנו מביטים שוב אל המקום המפואר מבחינה היסטורית, מבחינת המורשת. היום הכל הרוס ושדוד, ומה שנשאר להתנחם בו, זה רק הנוף. הכל חרבוני יונים פה. בפרק הבא... איזה חדוף קיים? אז זהו, אין מה לראות פה עכשיו. לא יכול לראות אותו. הריק שיש עכשיו סביב אולי גם מדגיש את זה, אבל מהחדרים הצנועים האלה יצא מורשת ורוח, יצאו מבצעים
שתרומתם לביטחון מדינת ישראל לא יסולא בפז. ומגיע שזה יישמר. ממשרד הביטחון נמסר בתגובה. משרד הביטחון השיב את מתחם ג'וארה, כולל המוזיאון, לידי רשות מקרקעי ישראל, בתיאום עם המועצה האזורית מגידו כבר לפני כמה שנים. מהמועצה האזורית מגידו נמסר בתגובה, המקום הוא עבר ממשרד הביטחון והוא נמצא כעת באחריות קק"ל. מקרן קיימת לישראל נמסר בתגובה, קק"ל פועלת לקדם תוכנית שתאפשר לשמר, לשפץ, להנגיש ולאכלס את המקום לטובת הציבור, זאת כחלק מתהליך תכנון מואץ. עד אז כחלק מהרצון לשמור על האתר ולמנוע את המשך ההרס, קק"ל גידרה את האתר כולו. קבלת היתר תאפשר להעביר את מרכז ניהול יער למקום, כך שתהיה נוכחות באתר 24/7.